שלום לעם ישראל, הכל כך אהוב והיקר, בלי סוף. באמת, אני אוהב אתכם בלי סוף, ואני חושב שזה שיעור נפלא היום בסודות השחמט, המשלים שהשחמט בא ללמד. ובואו נתחיל מיד. סודות השחמט, בשחמט יש 6 סוגים שונים של כלים כנגד 6 ימי הבריאה, ולכל כלי יש את הערך שלו לפי הפוטנציאל שלו לנוע על פני יותר משבצות מחברו. המלך כנגד יום א' של מעשה בראשית, שהצבע של מעשה בראשית של יום א' זה סגול, לכן הצבעים פה בסגול, כיוון שהוא ספירת נשמה, הן בשחמט והן בקלפים, כמו שאפשר לראות פה, אם נסתכל כאן בלוח, אז אפשר לראות שיש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ובספרות זה מלכות, יסוד, עוד, נצח, תפארת, גבורה, בינה, חוכמה. עוד פעם, מלכות, יסוד, עוד, נצח, תפארת, גבורה, חסד, בינה, חוכמה, כתר, נפש, רוח, נשמה. אז קיבלנו שהמלך זה נשמה. אותו דבר נקבל בקלפים, שהאחד אס זה מלכות, ואחרי זה 2 זה יסוד, 3 זה עוד, 4 זה נצח, 5 זה תפארת, 6 זה גבורה, 7 זה חסד, 8 זה בינה, 9 זה חוכמה, 10 זה כתר, נסיך שזה קלף מספר 11 זה נפש, מלכה שזה קלף מספר 12 זה רוח, מלך שזה קלף מספר 13 זה אס, אס זה ספירת חיה, קלף מספר 14, כי בברידג' ובמלחמה האס הוא יותר ממלך, וזה אני ראשון, אני אחרון. אני התחלתי שאס זה גם בתור אחד, ואני מסיים שאס זה גם בתור ספירת חיה, שזה יותר ממלך, ויש לנו גם את הג'וקר שהוא ספירת יחידה, שזה הספירה העליונה מכל הספירות. אז קיבלנו שהמלך זה נשמה, ובדיוק ככה קיבלנו בשחמט שהמלך זה גם כן נשמה. אז בואו נמשיך בשיעור שלנו, שאם נדקדק בפחת המסה של תהליך גרעיני יחידי בשמש, זה מסה של כ-55 מסות אלקטרונים, ופחת זה נהפך לאור וחום השמש, וזהו ותורה אור שכתוב במשלי ו' 23, כלומר כי 55 האלקטרונים אלו כנגדם 54 פרשיות השבוע מבראשית עד וזאת הברכה, ואם ספר יהושע שזה בחינה מספר 55, בו נשלם התורה בקיום הבטחת הבורא ביישוב הארץ. לכן התורה זה בחינת 55 אלקטרונים שנהפכים, מסות של אלקטרונים שנהפכים לאור וחום של השמש, וזהו שכתוב בתורה האור. והנה 54 פרשיות השבוע כנגד חבילת קלפים, 52 סדרות ועוד 2 ג'וקרים, שהיא כלל לא משחק ילדים אלא הרבה מעבר מזה, כי היא מעגל השנה. כלומר כל 13 קלפים זה 13 שבועות שיש בכל תקופה. לפי ספר הקבלה של חנוך בן ירד, שבשנה 364 ימים, כך שבכל תקופה יש בדיוק 91 ימים, שהם 13 שבועות בדיוק, הם 13 קלפים בכל סדרה, ממלך עד אחד. כך שלעולם כל תחילת שנה וכל תחילת תקופה מתחילים ביום א', כי זה בדיוק 13 שבועות, ולכן כל תקופה מתחילה ביום א', גם תחילת השנה מתחילה ביום א'. אך איזה לוח אידיאלי. ולכן באמת התורה פותחת בלוח זה, כי היה ט"ז בניסן לפי לוח הלבנה בבריאת העולם, ושמש חשבונית הייתה בתוך מעלה 357 בדגים, כלומר ב-27 בדגים חשבונית, ורק לפי הלוח האידיאלי של 364 ימים בשנה היה אחד בטלה,
ביום א' של מעשה בראשית, כי לפי לוח זה כל מזל ראשון ושני בתקופה זה 30 ימים, ובמזל האחרון בתקופה 31 יום, ככה כתוב בספר של חנוך בן ירד, ולכן חבילת קלפים שבכל סדרה ממלך עד אחד, שהם 13 קלפים, הם בדיוק 13 שבועות שיש בתקופה לפי לוח זה של 364 ימים בשנה, וכנגד 52 שבועות בשנה שיש לפי לוח זה, יש 52 פרשיות שבוע מבראשית עד וילך, כאשר האזינו זה ספרת חיה של סדרת א', ויש לקרותה במקביל לפרשת בראשית, כי ספרת חיה היא נקבה מלשון מעוברת, והאישה היא אי של השם, זה שתי קווים שיכולה לעשות שתי דברים במקביל, ולכן פותחת בשמיים וארץ כמו פרשת בראשית, וזהו ג'וקר שחור. ואת פרשת וזאת הברכה יש לקרוא במקביל לפרשת וארא, ששניהן פותחות במשה הנביא, וזה ג'וקר אדום, היינו ספרת חיה לב. ועל זה נאמר, מי שהיה קורא את פרשיות שבוע לפי סוד הבריאה, היה יכול לברוא עולמות. אפשר לראות פה את הטבלה של פרשיות השבוע לפי הקלפים. יש לנו פה מלך, מלכה, נסיך, מ-10 עד 1, שזה גם כוכבי הלכת, מכה, מכה, עומיה, פלא, נפטון, ארון, שבתאי, צדיק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב לבנה בארץ, והם הספרות, נשמה, רוח, נפש, ומכתר עד מלכות. ואז יש לנו 4 סוגי קלפים, זה י' של השם, ה' של השם, ו' של השם, ה' של השם, שזה 4 תקופות, ניסן, תמוז, תשרי וטבת, שזה עלה, לב, טלטן ויהלום. אפשר לראות מבראשית עד פרשת ושמות, זה 13 קלפים של סדרה ראשונה, ומווארא עד שמיני זה 13 קלפים של סדרה שנייה, מתזריע עד חוקת זה 13 הקלפים של טלטן, ומבלק עד וילך זה 13 הקלפים של יהלום. ואז אנחנו לוקחים את פרשת האזינו, זה הג'וקר שחור שהוא שייך לסדרת עלה, וקוראים אותו במקביל לספר בראשית, שניהם מדברים על שמיים וארץ, ואת הג'וקר האדום שזה חיה, זה אריס, קוראים במקביל לפרשת וארא, שניהם מדברים על משה. ופעם ב-23 שנים או 22 שנים מוסיפים חודש נוסף של 28 יום, שגם כן מתחלק ב7 ימים בשבוע, מספר שלם, כדי להשוות לשנת חמה ממוצעת של 375.2422428 ימים, ולפי זה שוב שנה תתחיל ביום א', כי 28 ימים מתחלק בדיוק ב7 ימים. וכיוון ששורש פרשת בראשית זה מלך עלה, לפי שיטה זו, אז גם שורש יום א' של מעשה בראשית זה מלך עלה, כי לפי שורש פרשיית השבוע, גם שורש הפתוחה הראשונה של פרשייה הזו, ולכן יום א' של מעשה בראשית, כזה כלי המלך של השחמט, שהוא נשמה, שזה השורש של פרשת בראשית, וגם השורש של יום א', והוא מקסימום יכול לנוע ל8 משבצות. אפשר לראות את זה. אם נסתכל פה בלוח, ונשים את המלך שלנו באמצע, אפשר לראות שהוא יכול לנוע 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. והשמונה הזה זה עוד חטא, זה שורש מזל תמוז לפי ספר היצירה, שזה בית סדנה, זה שבתאי עליון בסוד, בית עם דגש זה סדנה, בית בלי דגש זה שבתאי, ושבתאי וסדנה שורש יום א', ככה כתוב בספר היצירה, לפי מערכת שצ"ם חנחל, ומערכת אחת מלמדת על חברתה. זאת אומרת, אף על פי שמקודם לקחנו מלך, נשמה בתור שורש יום א', יש מערכת שצ"ם חנחל, שיום א' שבתאי או סדנה, ויחידה שזה שורש סדנה, זה כתר של המוח, של ספרות המוח. ולכן עוד חטא צורת כתר על ראש המלך, וספרת חיה זה שרביטו של המלך, לכן המלך שזה נשמה, אז ספרת חיה זה הכתר על ראשו, וספרת חיה זה השרביט שהוא מחזיק בידו. הכלי הבא בשחמט לפי חשיבותו היא המלכה, ולפי הקלפים בחינת יום ב' של מעשה בראשית.
כי אחר המלך בקלפים באה המלכה, ומלכה מקסימום יכולה לנוע ל-27 משבצות, כמו שאפשר לראות את זה. אם נסתכל, נוריד את כל הכלים ונשאיר רק את המלכה ונשים אותה פה, אז אפשר לראות שהיא יכולה לנוע בקדימה, יכולה לנוע 4 ואחורה 3, היא יכולה לנוע ימינה 4 ולצד שמאל 3, והיא יכולה לנוע באלכסון 4 לפה ו3 לפה, ויכולה לנוע באלכסון עוד 3 לפה ועוד 3 לפה. אז מפה לפה זה 7, מפה לפה זה עוד 7, ובאלכסון הכי ארוך זה עוד 7, זה 21 כבר, ועוד 6. ככה זה יחד 27 מקסימום שמלכה יכולה לנוע. ומלכה מקסימום יכולה לנוע 27 משבצות, ועוד מספר 27 בסדר א' ב' היא צדיק סופית, לשון ארץ שמסתיימת בצדיק. וארץ במעשה בראשית הושמה בתחילת מזל מאזניים אסטרולוגי, ומזל מאזניים הבית של ספירת רוח היא המלכה, כמו שלמדנו מקודם, אם אתם זוכרים, שהיה לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, פה המלכה עומדת, היא 12, זה גם ספירת רוח, מלכות, יסוד, עוד, נצח, תפארת, גבורה, חסד, בינה, חוכמה, כתר, נפש ורוח. וארץ היא המלכות של המלכה, ומלכה יכולה לנוע כמו צריח ורץ, ללמד שהנקבה יכולה לעשות שתי פעולות במקביל, בסוד A של השם שמורכבת משתי קווים, ובסוד ביצית הנקבה שהיא צורת מעגל, ומעגל זה אין סוף צלעות, ללמד שבפוטנציאל אישה יכולה לעשות אין סוף פעולות במקביל. אך המלך שהוא הזכר וזירון הזכר קו ישר, ואומנם אפשר להעריך קו ישר אין סוף, אך רק באופן טורי, ולכן זכר עושה כל פעם רק פעולה אחת, או קדימה או אחורה, וזה סוד תנועת המלך, צד אחד בכל מהלך. ונמצאנו למדים שתנועה קדימה לדוגמה, שתי משבצות, זה משל לשתי פעולות במקביל. מינימום מלכה יכולה לנוע בכוח ל-21 משבצות, כמו שנראה כאן. אם ניקח את המלכה ונשים אותה פה, כן, בפינה יכולה לנוע 7 ימינה ו7 קדימה, ועוד 7 באלכסון, זה 7 כפול 7, 7 כפול 3 זה 21, זה המינימום מה שהמלכה יכולה לנוע. וזה שם אהיה, שזה גימטריה 21, שכתוב בזוהר הקדוש הוא ספירת כתר, וספירת כתר גם נקבה לפי פרשת וישלח, כי 10 בהמות ששלח יעקב לעשו, זה מכתר עד מלכות, זה זכר נקבה, זכר ונקבה, ואז נמשיך 2 למעלה, או לא צריך להמשיך, אלא רואים שכתר זה עז, ועז זה נקבה. הכלי הבא לפי סדר החשיבות זה הצריח, היינו מגדל עגול בזווית חומת העיר, לכן הצריח עומד בקצה, בזווית הלוח. ובעוד שהצריח הולך ישר, ועליו נאמר אשר עשה אלוהים את האדם ישר בקהלת ז' 29, כלומר הצריח סמל הדרך בה ילך היהודי, והיא שמירה על ביתו הבתולה מכל משמר, כמו שחומת העיר מסתירה את העיר מכל סוטה המין, כמו שנאמר בשיר השירים אשר לשלמה, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותנו ביום שדובר בה? אם חומה היא נבנה עליה עתירת כסף, ואם דלת היא נצור עליה לוח ארז, אני חומה ושדי כמגדלות, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. זה כתוב בשיר השירים פרק ח' פסוקים ח' ט' י'. כלומר, כאשר שומרים על בתולות ישראל, כמו ששומרים על עיר על ידי חומה עצומה ומגדלים גבוהים בזוויותיה, אז יש שלום על עם ישראל. ולכן בתחילת משחק השחמט אין הצריח זז,
כמו שחומת העיר ומגדליה לא זזות, כן בתולת ישראל אסור לה לזוז מבית הוריה, ורק שהיא נשואה עם ילדים וצריכה להביא דחוף משהו לילדים ובעלה לא נמצא, אז רשאית לנוע ישר בצניעות תוך רחובות העיר הצדדיים, כמו שתחילה הצריח נע ישר רק בצדי הלוח של השחמט, להביא את צורך הילדים, ולכן צריח וצורך מילים דומות, ולכן צריח תמיד בכוח יכול לנוע ל14 משבצות, כמו שאפשר לראות, איפה שלא נשים את הצריח, הוא יוכל לנוע תמיד 14 משבצות, כן? אפילו אם נשים את הצריח בפינה, הוא תמיד יוכל לנוע 7 לפה ו7 לפה, כן? תמיד הצריח יכול לנוע 14 משבצות. ועוד מספר 14 אין בעברית באנגלית אי נון, ובאנגלית זה אין, ואות אין לפי ספר הבריאה שולטת על מזל בתולה, כמו שאני מסביר בשיעור הנפלא כל כך, הלא הוא ספר הבריאה, הכוחן של האותיות האנגליות, ביוטיוב, בערוץ מאיר תלם, ברוכים תהיו. והכלי הבא הוא רץ, והוא כנגד יום רביעי של מעשה בראשית, ומזריחת שקיעה שולט מרקורי, והוא ספרת עוד, שהוא רגל שמאל, בעוד נצח רגל ימין היא נוגה, ונוגה איטית ביחס למרקורי, לכן נוגה על הליכה, ומרקורי המהיר על ריצה, והיינו כלי רץ של השחמט. ועל מרקורי שולטת האות רש, ככתוב בפרק ד' של ספר היצירה, לאברהם אבינו עליו השלום, וזהו שכתוב ברחל, שמתחילה באות רש, והגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא, ותרץ תגיד לאביה, ככתוב בבראשית פרק כ"ט פסוק י"ב, ושימו לב, צריח זה מגדל שמתחיל באותיות צדיק רש, אך רץ ההפך, רש ואז צדיק, ובעוד שכאמור צריח תמיד בכוח יכול לנוע ל14 משבצות, רץ מינימום 7 ומקסימום 13, כמו שאפשר לראות כאן, שאם ניקח רץ, אם נשים אותו באמצע, אז הוא יכול לנוע 4 לפה ועוד 3 לפה, זה 7, ו3 לפה ו3 לפה זה עוד 6, ביחד מקסימום רץ יכול לנוע 13 משבצות, ואם נשים אותו באלכסון, אז הוא יכול לנוע רק 7. לכל אורך האלכסון, זה המינימום של הרץ. ולמה כל כך פחות לעומת הצריח? כי כתוב, הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה, באסתר ג' ט"ו. ולמה נגזרה גזירת כליון על כל עם ישראל? כי מרדכי לא מסר את חייו על צניעות בת ישראל, ומסרה לגוי במקום להחביאה בחדרי חדרים, וכתיב ואץ ברגליים חוטא. ועל כן ביום ג' שזה כנגד הצריח, בחינת בתולה כאמור, נאמר פעמיים כי טוב, כי כתובת בתולה 200 רבעי שקל הקודש